אנחנו כאן בשם תושבי קריית ארבע חברון, תלמידי הישיבה התיכונית בקריית ארבע, מגיעים לחיילי צה"ל, בראשם המח"ט, מפקד החטיבה, שבצינו הרבה הרבה תודה על כל מה שאתם עושים בעבורנו. דיברנו על זה ככה עם החבר'ה, שהיום אנחנו יכולים לחיות בארץ ישראל בזכות שיש לנו עשרות אלפי חיילים שיום ולילה עוסקים בביטחוננו. חיילים וחיילות, לכולם אנחנו אסירי תודה. ואנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד לא פשוטה, איומים ביטחוניים רבים, ודווקא בשל כך שמגיעים לחג הפורים אנחנו נזכרים בימי מרדכי ואסתר, כשהיה עליהם איום שלא היה כמותו בתולדות ישראל, ובאחדות עם ישראל יחד אמרה אסתר, לך כנוס את כל היהודים. כשכל היהודים מתחברים ביחד יש להם את הכוח להתגבר על כל האויבים, גם הקשים ביותר. אז אנחנו היום יודעים שמרדכי ואסתר זה חיילי צה"ל. בכל דור יש לנו את מרדכי ואסתר, את המושיעים והמגינים. אנחנו באמת מאוד מאוד מכירים טובה. הבאנו איתנו היום מאות משלוחי מנות לגזרה, וכרגע מפוזרים בשלושה אוטובוסים, שלוש פלוגות שלנו בגזרה שלכם, לבצע בדיוק את אותו הדבר. אז אנחנו מודים למח"ט גיא חזות, שהתפנית עלינו לכמה דקות, ככה גנבנו אותך, ונשמח לשמוע כמה מילים. טוב, אז קודם כל חג שמח. אני כולי מלא קנאה לרוח השטות שנפלה עליכם, אני חושב שזה חלק ממצוות החג. לצערי לי כבר אין את היכולת, ההזדמנות ואת הקשב להשתובב ככה, אבל נחמד שקודם כל באתם לשמח אותנו, בין אם זה בממתקים ה... מאוד בריאים לשיניים, או בין אם זה בשמחה שלכם. לנו זה מאוד חשוב לדעת שהאנשים, הילדים, המשפחות שאנחנו שומרים עליהם מאוד מעריכים את מה שאנחנו עושים. והכי חשוב, שלמרות הסוף שבוע המאוד קשה שעברנו, אנחנו מוכיחים לאויבים שלנו שרוחנו לא תיפול, ואנחנו למרות האבל הקשה נמשיך לחגוג את חגנו, ועל פי מצוות החג, בשמחה רבה. אז תודה רבה, ותמשיכו להיות משפטים. יאללה, אפשר לדבר. סידרתם את התסרוקות בנו. אז בשם חטיבת יהודה, הלוחמים, הקצינים, החיילות, הנגדים, ששומרים פה על כל גזרת יהודה ועל מערת המכפלה בחברון, אני רוצה להודות לרובן ואלה וולסון על זה ששימחתם אותנו בחג הפורים. תודה רבה. חזק ואיתן בכל שלב, ומתי שאני אצטרך ואיפה שאני אצטרך. תודה למשפחת וולפסון על התרומה, ושיהיה רק שמח. אני רוצה להגיד לך, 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 א